Time, הפודקאסט של טולמאנס, מדברים על עיצוב. מגיש, איתי כץ. שלום, אני איתי כץ ואתם על T-TIME, הפודקאסט של טולמנס, שבו אנחנו פוגשים אדריכלים, מעצבים ויוצרים לשיחה מרתקת על עיצוב, אדריכלות, סגנון חיים ותרבות ישראלית. אני אפתח בהמלצה, בימים אלה עומד להיפתח במכון ויצמן ברחובות, מקום שכדאי להכיר, פארק המדע על שם, על שם קלור. יוצא לאור בגלגול חדש ומציע לילדים ולילדים ברוחם חוויה מדעית מחכימה וכיפית תחת כיפת השמיים. את אדריכלות הנוף של הפארק תכנן המשרד הוותיק צור וולף, שבעליו ליאור וולף מתארח כאן ממש עכשיו. אהלן איתן, נעים עוד. אי מה המצב? חם ולח, נעים. חם ולח בדיוק, <coughs> צריך להגיד נעים לקראת הביקור במכון ויצמן. אז באמת זה גן יחיד במינו, שהמשרד... תכנן אותו גם בגלגולו הקודם, אם אני לא טועה, אבל בוא תספר על מה שעשיתם שם עכשיו. אני אתחיל קצת ברקע, כי באמת שהתחלתי לעבוד במשרד, לפני 27 שנה כבר, אז, אז באמת גן המדע היה בהקמה, זה היה השלבים הסופיים שלו, והיה צוות uh, במשרד שעבד על הגן, ודן צור, שהיה אז הבעלים של המשרד, uh, עבד על הפארק ביחד עם סטודיו דה לנגה, עם חנן דה לנגה, mm -hmm. אתה מכיר? כן. שאז חנן הוביל את הפיתוח של המוצגים, אבל זה היה ביחד עם דוקטור משה רישפון, שהיום כבר מעל 90, הוא בא היה בטקס פתיחה עכשיו של גן המדע החדש. כן, שהבנתי שדוקטור משה רישפון הוא באמת הדמות המובילה והרוח החיה מאחורי הגן המקורי. נכון. כאילו באופן מאוד, איך אה, אני אגיד, שבאמת עשה שם משהו יוצא דופן בעולם באיזשהו מקום. נכון, הכל. זה היה הגן ה... הראשון מסוגו בעולם כגן מדע באוויר הפתוח. והגן הזה באמת זכה בפרסים בינלאומיים בהיותו כזה גן, גן הראשון, והמוצגים האלה פותחו על ידי משה רישפון וצוותים של המכון, והיום זה מוצגים שיש אותם בגני מדע בעולם. אתה יכול לפעמים כמוצר מדף לקנות, כל מיני כאלה ידיות שאתה מסובב מייצרים טורבינות של מים וצלילים וכאלה דברים מאוד נחמדים. אבל הגן הזה... 27 שנה הלך, הלך והתבגר והיה פחות אטרקטיבי והיו פחות מבקרים ואז החליטו לצאת לסבב חדש של, של תכנון, בעצם קונספט להחיות אותו, לחדש אותו, להביא טכנולוגיות חדשות ומוצגים חדשים. עבדנו ביחד בצוות, ביחד עם משרד כנפו קלימור שעשה את התוכנית אב, וכמובן אנשי דוידסון, מכון דוידסון למדע ואנשי המכון. ומי שהיה אחראי על כל המוצגים, על הפיתוח שלהם זה אמיר שור, פאסט כן. מיוזיק, uh, שהוא ה-Chief Creator שהיה אחראי על התכנון והפיתוח, ביחד עם ג'קה ואלעד. אבל זה היה תהליך מאוד מאוד ארוך ומאוד מעניין, של, של, של עבודה ברמת הפרט. יש לנו אלפי שעות עבודה משותפות ביחד, בדיוק דיברתי איתו עכשיו בדרך לכאן על הפרויקט, אני יודע שאתה גם ככה נכון, קצת דיברתי איתו. נכון. את תתאר אז את הפרויקט, הוא בעצם נמצא בתוך הקרי דשא האלה של מכון ויצמן, פחות או יותר. על איזה שטח אנחנו מדברים? הגן עצמו הוא משהו כמו 15 דונם? אם אתה רוצה, אני אתן טיפה ריקה על מכון ויצמן בכלל, אם זה ככה... כן? לא, אתה יודע מה, אני אדבר על מכון ויצמן עוד מעט. אני רוצה לשאול אותך על הפרויקט הזה. בעצם, אני בתור מבקר חוויתי שם Uh, באמת חוויה מאוד מאוד כיפית הייתי גם עם הבן שלי ויש וה... שם באמת שורה של מתקנים מאוד קריאטיביים מאוד uh, מגרים ככה סטימולייטינג בשטח שהוא לא שטח עצום בסופו של דבר זאת אומרת uh, לא מתברברים שם בשטח המבנים הם יחסית המתקנים יחסית סמוכים אחד לשני. אבל מצד שני, גם לא צפופים בקטע מעיק, אלא יש uh, מרחב. זה נכון, הקונספט שהגן הוא מאוד מאוד אינטנסיבי. כן. זאת אומרת, אני לא מתרגש הרבה מפרויקטים. והייתי שם עכשיו בפתיחה, ואתה רואה את הילדים נכנסים והעיניים שלהם דלוקים. כן, כאילו, לא רוצים ללכת. הם לא יודעים לאן ללכת בכלל בהתחלה, הם רצים למתקנים, ועוברים ממתקן למתקן, ולמים, ולצמחים, ולמקפצות, והם צריכים לחזור ולחוות את זה עוד ועוד, ונראה לי זה מה שיפה בגן. אבל כשהתחלנו בעצם, הדבר הראשון היה בעצם לפנות את הגן. כל הגן הקודם נהרס, זאת אומרת, למעט העצים הבוגרים שזה זה, זה נכסים. חלק מהמותקנים עברו למרכז דוידסון, חלק לרחבת הכניסה החדשה בעצם. הסריקולציה בגן התהפכה, מה שפעם היה הכניסה או היום היציאה, והכניסה היא מלמעלה, מ... זה נקרא... כיכר המורשת, הכיכר כניסה שם, ששם יש כמה מוצגים ומתקנים. של, ששם השאירו גם כמה מוצגים מפעם, נכון? נכון, לשם העבירו מוצגים. כן. יש שם שער כניסה כזה נחמד נכון. ולוגו יפה כזה של, uh, את השער הזה, כנף או קלימור עשו. Mm -hmm. ואז אתה נכנס לרחבה ואתה עובר דרך או מבחוץ או דרך הבניין. אתה חווה כאילו את תהליך הכניסה, זה התגלות של הגן. ואז אתה נכנס לגן ואתה עובר את העולמות האלה. יש uh, שמונה עולמות, עולמות תוכן, שכל mm -hmm. אחד uh, בעצם... מייצג תחום אחר ב, במדע, אה, צמחים ואור ו, ו, ושמונה עולמות. ו, והעבודה הייתה בעצם, קודם כל עשינו איזושהי תוכנית אב. זאת אומרת, איך, איך בן אדם מסתובב במקום? הרי יש סירקולציה, יש איזה שביל כזה שאתה עובר מעולם לעולם. מצד אחד אתה רוצה שכל אחד יהיה עולם בפני עצמו, ומצד שני אתה רוצה שהכל יעבוד ביחד. שיהיה לך גם את המסלול הברור, אבל גם איזושהי שותתות כזאת, שהילדים, אתה יודע, גם הילדים הישראלים... לא, לא, <laughs> לא רוצים על, כן. על הכל, כן. כן. <laughs> זה, אז, אז זה יצרנו את העולם הזה של 15 דונם, שזה שטח באמת קטן, מאוד מאוד אינטנסיבי, שהמים בעצם מספרים את הסיפור של הכל ביחד, הם מתחילים במוצג הראשון, אתה ראית אותו, המכונה הענקית הזאת של הגופן. לא, לפני זה נראה כמו evet. איזה פיגום ענק כזה בהתחלה, שיש שם עם בורג ארכימדס, וילדים יכולים כן, לרוץ כן. עליו ולהפעיל כדורים. אה, מכונת כדורים הזאת. ומשם מתחיל איזה אלמנט של נחל, והולך mm -hmm. לבריכת דגים הזאת, שאתה יורד לתוכה ואתה רואה את הדגים, וזה עולמות כאלה של... גם למבוגרים זה יפה, זה כאילו... אז <אח> זה בעצם היה נגזרת, כאילו, הם באו עם הרעיונות, אמיר שור לצורך העניין, עם הרעיונות תוכן, והוא ביקש מכם פתרונות של איך, איך ל... <אח> תראה, הם ממש עיצבו את המוצגים, mm -hmm. זה לא מוצגים שהיו קודם, זאת אומרת, גוף האדם הם בנו אותו, ושני חבר'ה שלו, ג'קה ואלעד, חלק, חלק מזה משהו בעבודת ידיים, וחלק מזה עם בחוץ, mm -hmm. אבל כל מוצג כזה יושב בתוך הנוף, ואיך זה יושב, ואיך הנוף מתחבר, ואיך המים עוברים דרכו, ואיזה צמחייה אתם מסביב, ואיך אנשים ילכו ויתפסו, זה היה ממש... אתה יודע, שאתה מתכנן לפעמים פארק רגיל, אז אתה אומר, אוקיי, פה תהיה רחבה למתקני משחק, ואתה חברת מתקני מש כמעט. פה זה היה ממש ברמת אה, פתרונות נקודתיים ברמת הסנטימטרים שם, זה אין, אין סנטימטר שלא היינו במשותף איתם. זה גם באמת אה, מרגיש כמו מקום שבאמת כל סנטימטר שם, אני מגזים על הסנטימטר, אבל הוא, הוא מאוד מנוצל. זאת אומרת, אה, זה מן הסתם התבטא בעבודה שלכם, נכון? כאילו לחשוב שם כאילו... ממש, כל, כל השמונה, אחד משמונת העולמות האלה זה... הפרטים הייחודיים שלו והצמחייה שמתאימה לעולם התוכן, לכל תנועה, זה צמחים, זה צמחים שיש להם תנועה והמים זורמים, אז החומריות וה... שצריכים להתאים גם למתקן עצמו. נכון, כל, כל עולם זה ממש שמונה עולמות, שמונה פרויקטים שבסוף צריכים להתחבר ביחד. ובגלל שזה גן מדעי בחוץ, הרי חוב המוזיאוני מדע הם בפנים, וזה בחוץ. אז איך הצמחייה, בטח יש את העניין זה גם של עונות השנה, לא? מה קורה בחורף, מה קורה בקיץ. לגמרי, הצמחים גם מייצגים את העולמות, אבל גם היתרון שלהם שאתה בוחר אותם לפי ההשתנות השנתית, זאת אומרת, ההסבונים שזזים ברוח, או אתה רוצה את הורדים שיודעים להשתנות לפי הפריחה שלהם, או את הצמחי ריח ותבלין שמתאימים לאזור של ה... של ה... יותר שם, שמה... של האוכל. ממש, גם הצמחייה מתאימה את עצמה לפי, ה... לפי האזורים. ומה... <אז> <אז> אם דיברנו על מכון ויצמן, הזכרת לרגע, זה, זה מקום שיש לה משרד היסטוריה ארוכה איתו? כל התכנון הרבה שנים מאחורה. אני חושב, ש... חושב שמשנות ה-60 המשרד 95% מהפרויקטים עושה שם, עדיין, במכון ויצמן, אני קורא לזה הקיבוץ הכי יפה והכי ישיר בארץ, כי אתה נכנס לשם וזה ממש, יש שם את ה... נכון. הרי עברת במכון, יש הוא מחולק לאזורים, יש את האזור של המגורים, וזה המגורים הדנים, שזה... גם מעונות של, של סטודנטים של תארים שניים וחבר'ה מחו"ל, וגם ממש אזורים של וילות, ואז יש את המרכז שהוא יותר אה, אזור, ה, הא, אזור העבודה של, של המדענים. <ע> ואני <ע> אני, אני, אני עדיין חשוב... מעביר, אני מעביר סיורים, אז לאן אתה רוצה להעביר סיור? זה מכון ויצמן, ואז אנחנו הולכים 3-4 שעות, עוברים מפרויקט לפרויקט למכון, ולמכון יש תקציבים, והוא משקיע כן. המון, המון משאבים בפרויקטים שלו, וגם בנוף. והנוף בסוף עשה את המכון, אני חושב, הנוף... כן, uh, כן גם יש שם uh, מגוון עצים uh, מרשים מאוד. מגוון עצים עצום ומגוון uh, uh, צמחים מאוד רחב. אנחנו עכשיו עובדים על פרויקט שהוא מרתק לדעתי, um, זה הגרין קמפוס. בעצם זה? המכון בא בגישה חדשה, להפוך את המכון לירוק לדורות הבאים. זאת אומרת, מצאנו, הגדרנו שדרה מאוד מאוד רחבה במרכז המכון. שתופרת בעצם ממערב ששם נמצא איזשהו גן איכלום היסטורי mm -hmm. עם אבוקדו אטינגר ומנגו מאיה שזה המקומות הראשונים שהמציאו אותם ממש גנים משנות ה-40 עובר דרך הלב של המכון ואנחנו בעצם לאורכו עושים רצועת הליכה עם שרשרת של גנים גן בוטני וגן איקלום, ו... ומנסים גם להזיז, להסיט את התנועה על הצדדים. זה פרויקט ככה שמעורבים בו אלון ויינגרטר, שהוא סגן נשיא המכון, ונשיא המכון, ושרון גלוטר, שאדריכלי את המכון, ופרויקט ארוך טווח, שגם יגדיר את הבינוי לשנים, ה, לשנים הבאות, זאת אומרת, הבינוי יהיה מ, מהצדדים של הציר הזה, הציר הזה יקשר את כל המכון לכל האורך שלו, ואני חושב שזה פרויקט מרתק. זהו, אוקיי, אני מניח שעם השנים שיבואו, מן הסתם יהיה עוד בינוי במכון וזה יתחיל להצטופף, אז מתישהו יצטרך לכרסם בכל הירוק הזה. יש דרך שלא? אז אם, אם אתה מייצר איזושהי תוכנית אב מראש, שמגדירה את עקרונות התכנון, ואתה מגדיר שיש ציר מאוד רחב באמצע, המכון הוא גדול, זאת אומרת, הוא ממשיך מזרחה עד של הרחובות, יש לו עוד שטחים אחר כך. Mm -hmm. יש גם בניינים שהיום פחות מתאימים כבר למדע, אז אני יודע שהם הולכים לעבור איזה שינויים, אבל המכון כל הזמן בונה. עכשיו יש שם לפחות שלושה פרויקטים ענקיים בבנייה ועוד הרבה קטנים, הוא כל הזמן בונה וגדל והוא יגדל מזרחה. Mm -hmm. ו... אבל אם נגדיר מראש את התוכנית האב, את כמות השטחים הפתוחים, את אופן התנועה, איפה יהיו רכבים, הרי בסוף הכוונה ש... לפחות אנחנו שואפים ל... לייצר איזשהו שני האבים כאלה של תחבורה ושכל השאר יהיה באולי בא... ברכבים אוטונומיים שאתה לא... המדען לא יצטרך לחנות כן. מת... שקצת מפונק היום, שהוא אוהב לחנות מתחת למשרד שלו ולא ללכת את העשר דקות הליכה האלה. תגיד, עוד מקום די בולט שחנכתם השנה, זה המדבר יום בבאר שבע, שהוא בעצם גם סוג של פארק מדעי אבל משהו אחר לגמרי, זאת אומרת הוא גם ב... בעולמות, äh, בעולמות האלה, אבל למשהו אחר. אז äh, זה בוא תספר נכון, על זה, הבנ ואני גם הבנ... חושב שאתה בו חלק עוד יותר מרכזי מאשר... Äh... נכון, המדבריום זה ממש, זה באמת שני פרויקטים שגם המדבריום וגם גם, גם המדע, זה פרויקטים שאני לא חושב שיוצא הרבה לאדריכלי נוף לעשות את זה, זה ממש הפשן, זה ממש... ושם היה איזשהו תהליך uh, תחרותי שהיינו צריכים uh, להציע את עצמנו ביחד עם עוד uh, אדריכל. Mm -hmm. וביקשנו מאסף לרמן להצטרף אלינו, ובעצם הוא חלק מהצוות. Uh, ושם זה, זה היה להם חזון מטורף של פארק חיות, זה לא גן חיות, היום אסור להגיד גן חיות כי זו זה... תפיסה מיושנת ובאמת uh, גם ככה נכווה לו טוב. אבל זה לא אבל... אותו דבר בעצם? החיות <חיות> <חיות> לא נמצאות בכלובים. החיות בעצם נמצאות בשטחים, זה כאילו קצת לטייל בספארי. זאת אומרת, גם הספארי היום עובר איזה שהם תהליכים, אבל גם שם אתה בעצם מטייל בשטחים אה, להולכי רגל, <תאכל> והחיות נמצאות בשטחים גדולים יחסית פתוחים, הן מסתובבות חופשי. ואתה מטייל, זאת אומרת, זה שטח של 120 דונם, שהוא שטח כמעט פי עשר מהגן של מכון ויצמן. קיבלנו שטח שהוא שטח טרשי לגמרי. וזה התחיל באיזשהו כזה, ב-2019, בחורף יצאנו להולנד לטיול לראות איך נראים גני חיות בעולם, וצירפו אותנו לאריק ון וילט שהוא מתכנן גני חיות בינלאומי כזה, שבאמת איש מקסים עם חזון כזה, שדע, כתב ספרים והוצא את הכל בסקיצות כאלה קטנות וחמודות, הוא קצת חי בעולם שלו, אבל <laughs> אנחנו היינו צריכים להוריד את זה לפועל, אבל, אבל uh, יצרנו גן, גן מאפס, והוא גן... הוא גם מדהים, הוא... הוא, הוא אני יודע שהיו בארבעה חודשים בערך 160 אלף איש מבקרים. במה, הוא נפתח ב ב בינואר, היה קצת הרצה עם בירת באר שבע, נתנה למילואימניקים שהם שירתו בזמן המלחמה, ככה עם המשפחות שלהם מהאזור, לבוא בחינם ולהתנסות. ואז אנחנו קיבלנו כרטיסים ובאתי באיזה שבת לראות. אחר כך שאלתי כמה אנשים היו, כי, כי לא הצלחנו בקושי להגיע. לא אז... רואים <laughs> את החיות. <laughs> לא, הגן מכיל בקלות אנשים, 8,000 איש היו בגן, 15,000 איש הגיעו, אבל אתה קונה כרטיסים דיגיטלית, אז 7,000 בערך לא נכנסו, ועם 7,000 איש הוא עדיין מסתדר מאוד יפה. היו שם 7,000 איש בעת ובעונה אחת? לא. במהלך היום, אתה יודע, אבל אתה בא לכמה שעות ו... אחי בא איתה אז, אז לביקור עם הבן שלו ואמר לי, טוב, לא, מה נעשה בגן יותר משעה? ואחרי ארבע שעות שאמרתי לו, טוב, יאללה, בוא נלך לאכול משהו. באמת? מה עושים שם ארבע שעות? הוא גן עצום. הוא גן, יש בו ציר טיול ראשי כזה, וגם שם אתה נכנס ל... זה לא עולמות, אבל זה ארבע סביבות מחיה שונות. יש את, הס... את הסוואנה ואת הערבה, ויש את האזור של הנקיק, ששם אתה בעצם נכנס למין מערך של סלעים. זה נקרא אבי כזה של, של ציפורים, mm -hmm. אז אתה נכנס למין רשת ענקית ענקית ורופות דורסים עפים סביבך כזה ויש שם הכל בנוי מסלעים מלאכותיים, הרים מלאכותיים, זאת אומרת אתה נכנס ממש ומטייל והילדים גם שם מאוד נפעמים. עכשיו, מה שחדשני פה זה לא רק שזה פארק חיות, זה, זה פארק חיות אינטראקטיבי. גם כאן הראשון מסוגו בעולם, אבל... החיות עם אינטראקטיביות או החיות. החיות עשויות לברוח, עסוקות בלברוח מהמבקרים. זה אינטראקטיבי. כן. אבל גם פה עבדנו בצוות מאוד מאוד רחב, מעבר לכמות זואולוגים שהייתה, שליוותה אותנו, יש את חברת התעשייה, שהם בעצם מעצבים, הם פיתחו את המתקנים האינטראקטיביים, בעצם בכל... סביבה, יש מתקני משחק אינטראקטיביים שמלמדים את הילדים אה, על, על החיות, אה, איך החיה מתנהגת. הכל נוצר מתוך הכוונה של לחנך לאהבת חיות ולהבנה ש... לשמירה עליהן. לשמירה על בעלי החיים. אגב, אה... חיות שהן חיות הנגב או הן לא קשור בכלל? זה כן, לא, זה חיות מדבריות. אה, כל החיות הן חיות שלא יכולות לגדול כבר בטבע. חלקם הם חיות שנפצעו והובאו מהטבע, חלקם הם מסומנות, הם גדלו ב, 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 בגני חיות אחרים, חלקם הם פצועות והן מושבות. יש שם שיתופי פעולה עם רשות השמירה, ג, ג, הטבע והגנים בשביל להחזיר בעלי חיים לטבע אחר כך. יש שם בית חולים וטרינרי גדול ש, mm -hmm. שתוכנן בעצם כחלק מהפרויקט, ומטפל גם בחיות שלה, של הגן, אבל גם בחיות בר פצועות ומשיב אותם לטבע. הם מאוד מנסים אה, לקדם את החינוך והשמירה על בעלי חיים. אז אתם בעצם בניתם את הסביבות האלה? הסביבות האלה של הסלעים ושל הנקיקים והסוואנה? לגמרי, לגמרי, את הכל. זאת אומרת, לא היה שם כלום. אה, קרן מנדל תרמה סכום מאוד מאוד נכבד, וגם מפעל הפיס והעירייה, וזה, וזה גם פרויקט שהתחיל באיזשהו סכום ועלה לה, להרבה יותר אחר כך. אה, לא ניכנס למספרים כנראה, כי... לא בטוח שצריך להגיד אותם. אוקיי, כמה? אבל סביב... קרן מנדל תרמה הרבה מאוד כסף, את רוב הגן. ואסף לרמן תכנן את כל המבנה כניסה, אתה היית בגן? לא, תראה. אז יש מבנה כניסה מאוד... אני כל פעם רוצה להגיע, ואז הוא לי, בסופו שבוע היה מפוצץ, אל תגיע. תגיע במהלך השבוע, אבל זה נדחה ונדחה. אז תדחה את זה קצת, שאולי יתקרר טיפה, כי באר שבע עדיין חם. לגמרי. ולמרות ששתלנו מעל 1,300 עצים בגן, זה הרבה עצים. שבעצם מצילים בעיקר על אנשים, ויש שם הצללות ופרגולות עדיין, באר שבע בקיץ חם, אז או שתבואו מוקדם או שתבוא מאוחר. גם לעצים ייקח <laughs> זמן לגדול, מן הסתם. זה נכון, אבל מראש ידענו שזה, שזה אחד האתגרים, הצל והחום, אז, אז איך שהתחיל הפרויקט, הגדרנו, עשינו תוכנית צמחייה, והעצים האלה שוריינו במשתלות, וגודלו, אז, אז, <laughs> אז יחסית העצים יפים. עדיין, צריך עוד את השלוש, ארבע, חמש שנים, זאת אומרת, גן בניגוד לבניין צריך... איזה נהיה פה? חמש שנים? כן, שם טיימר. תלוי בוונדליזם וכמה עוד עשרות או מאות אלפים מבקרים יהיו בו. בדיוק. אבל בעצם זה ממש סביבות מחיה כאלה, שאתה נכנס כל פעם לעולם אחר ורואה חיות אחרות, אתה מגיע לערבה בסוף, ואתה רואה, סליחה, לסוואנה, אז יש שם ג'ירפות ויעלים וקרנפים שיגיעו, ואתה גם רואה את האריה שנמצא כאילו לידם, הוא, הוא הטורף והם הנטרפים, אבל בשביל להפריד ביניהם יצרנו מין חפיר עצום כזה, שאתה לא רואה אותו. זאת אומרת, עבדנו המון מול אריק על, על איך לייצר uh, תחושה של, של פתוח, למרות שבסוף חלק מהם חיות טורפות ומסוכנות, ואתה צריך להפריד את החיות מהאנשים, אתה גם לא רוצה שאנשים יתעללו בחיות או יגרמו נזק לחיות. ברור. No. או יאכילו אותם אפילו, אז עשינו המון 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 עבודה של, של איך מסתירים גדרות, ואיך מפרידים בין מעלי החיים, ואיך אתה מכווין מבטים למקומות מסוימים בשביל לייצר את ה... שתרגיש בטבע. למשל, אתה נכנס אה, באפריקה, יש בסוואנות קופיז. קופיז זה מין סלעי ענק אל שמתרומים מאמצע השטח. Mm -hmm. אז ליד האריות יצרנו את הקופיז. זה מערות ענקיות כאלה שהאנשים מסתובבים בתוכם ובתוכם יש גם הרים של תרמיטים ו... וסטוריקטות וצווים סודניים וכאלה דברים ומשם אתה גם מגיע לזכוכית. כשהאריה נמצא ממש הוא מגיע אליך, אריות לבנים יפים כאלה אתה רואה אותם ממש במרחק של אם בא לאריה הוא מגיע עד מטר ממך ו... וואו. אז זה מאוד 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 מרשים. זה באמת לקחתם כאן אבל איזה הימור מסוים לא כי זה גם התנהגות הקהל באיזשהו מקום. הוא לא יכול להגיע לאריות. זאת אומרת, uh, בהתחלה היה להם כמה תקלות, החליפו את הקופים לקופים אחרים, אז הם הצליחו לקפוץ מעל המים <כן> וברחו <כן> להם וכל מיני כאלה דברים, אבל, אבל יש זואולוגים שליוו אותנו, ובשביל להתחיל בכלל לתכנן, אמרו לנו, תתחילו, אמרנו, אבל רגע, מה אני יודע, אני, אני מקווה שאני מתכנן טוב לאנשים, אבל מאיפה אני יודע באיזה זווית ההיפופוטם <כן> יודע לצאת מתוך המים ולא נשאר שם בפנים, או התנין... איך הוא לא קופץ ותופס איזה יד של ילד וכאלה. <מח> אז עשו לנו ממש טבלה ענקית מסודרת לכל חיה, מה הצרכים שלה, מה שטחי מחיה שלה, מה, איפה היא אוכלת ומה היא אוכלת, והזוויות של הקרקע, ולפי זה היינו גם צריכים לעבוד, אז זה היה חלק מאוד מאוד גדול מהמורכבות הזאת של התכנון. מעניין. זה, זה באמת, זה היה פרויקט מרתק. זאת אומרת, עבד אצלנו צוות בשיא, עבדו שבעה אנשים במשרד על הפרויקט הזה, ועבודה מאוד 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 אינטנסיבית, ו... אני חושב שזה פרויקט מרתק, מה הפרויקט מרכזי שאתם עובדים עליו עכשיו? אז הגרין קמפוס הזה של מכון ויצמן הוא פרויקט מרכזי. עבדנו על כסיף, כסיף זה עיר שזאת עיר חרדית, נכון? עיר בצביון דתי. בצביון דתי, מה זאת אומרת? לא, זו עיר בדרום שתהיה חרדית. גם שם המורכבות של העבודה זה, זה דרך משרד השיכון היה, אבל זה צוות מאוד מאוד גדול, כולל uh, יועץ חרדי, mm -hmm. כי אתה יודע... עיר אנחנו... גדולה אמורה להיות? כן, כן, מחפשים עוד מגורים לחרדים, מנסים mm -hmm. לחזק את הדרום. Uh, אחרי שהיה איתור לעיר הזאת, ועשו תוכנית uh, מתאר שעדיין לא עברה לגמרי, אז אנחנו בעצם מתכננים את הרוב הראשונים. Uh, ולמתכנן... רגע, זאת העיר <אח> שאמורה לחזק את הדרום ולהחליש את ערד? את העיר הזאת של בלבל עם עיר אחרת. אני חושב שיש מצב, ש... כן. למרות שגם מרדת לכם לכיוון הזה של כן, התחרדות. זה לא קשור אליכם, אבל זה, זה כן נושא תכנוני שקצת לא ברור למה, למה מוסיפים עוד ועוד יישובים, כשכבר היום די ידוע שכשרוצים לחזק אזור, צריך נכון. לחזק את הקיים ולא להוסיף עכשיו נכון, עוד יישובים. נכון, נכון, זו שאלה, כן. שאלה נכונה. כן, אבל רגע, מי, ש, מי שהתקבלה ההחלטה השנויה במחלוקת הזאת, אז מה התפקיד שלכם שם? אז שוב, אנחנו חלק מצוות גדול. אז אתה יודע, זה, יש פה המון המון דברים. זה, קודם כל זה מדבר. אז לתכנן עיר במדבר זה, זה, זה מורכב, כי האקלים מאוד קשה. אתה צריך לייצר אה, סביבה נוחה, אקלימית אה, נוחה, לנסות לעשות רחובות צרים. יש שם את כל הנושא של, אה, של מים והידרולוגיה. אדמה שהיא לסי, אומרים שהמים זוכרים, אז איפה שהיו נחלים אתה צריך בעצם לראות איך, איך אתה... משקם אותם ולא מכניס אותם לצ... לצינורות mm -hmm. euh, ניקוז. יש שם את הנושא של הליכתיות, היה לנו יועץ הליכתיות, כאילו, להליכה, לא mm -hmm. הלכה. כן. <laughs> <laughs> יואב, יואב לרמן קוראים לו, mm -hmm. וממש הוא בדק את התוכנית שלנו לראות מה מרחקי ההליכה הנכונים ומאיפה הצירים הנכונים ללכת, זה כבר שהתוכנית הייתה מבושלת. ומן שנער, עמי שנער הוא mm -hmm. האדריכל המוביל של הטאבה הזאתי, אז גם העבודה איתו הייתה מאוד צמודה. ומאוד פרגנו לנו כאדריכלי נוף, שזה, שזה חשוב, כי אתה יודע, הרבה פעמים קורה לנו עם אדריכלים ש... שמנסים להכתיב לנו, אבל פה זה היה ממש עבודה משותפת, ועמי נתן לנו את הבמה במשרד השיכון, גם אירנה ניידרמן שם מאוד העריכה את העבודה. אז מה האופי של השצ"פים, ואיך הם, התנועה בין השצ"פים לבינוי, ואיך הבינוי מתחבר, ובגלל שזה בינוי לחרדים, אז זה אמור להיות בנייה זולה. אז... מצד אחד אין חניונים תת-קרקעיים, כי זה מייקר את הבניין, אבל זה תופס שטח, שטח על-קרקעי, mm -hmm. ואיך אתה... אתה מתמודד איתו, ואיך אתה... לכל משפחה שם יש uh, שבעה ילדים, אז כמות, הג... כמות המבני ציבור היא אדירה, וכמות הגני ילדים, וכמות הבתי כנסת, ובכלל זה מתחלק, אתה יודע, יש להם גם זרמים אצלהם, אז... ויש בנים ובנות בנפרד. אז... הרבה אז... אתגרים. המון, המון. ושביל האופניים, באיזה גיל נוסעים על אופניים, מי נוסע על אופניים, ונשים עובדות יותר מהבית, וגברים עובדים אולי פחות, ובסוף שבוע העיר מתרוקנת, כי אם זה זוגות צעירים, כולם נוסעים למשפחות שלהם, ויש להם פחות רכבים. יתר לכם מ... לתכנן כבר למגזר החרדי או שזה פעם לי, ראשונה? לי פעם ראשונה. Mm -hmm. זה, זה נורא מעניין, זאת אומרת, אני חושב שהתחום שלנו נותן לנו פלטפורמה מאוד מאוד גדולה לתכנן להמון המון דברים, אתה יודע, דיברנו על גן מדע ועל... פארק חיות ומגזר חרדי, ואלה פרויקטים מיוחדים מעבר לפרויקטים mm -hmm. הרגילים שאנחנו מתכננים היית דיברנו על שצ"פ המקפצה ווויקס וכל המתחם הזה שזה נכון נחמד ומעניין נכון שבעצם לקחתם את המקפצה שנשארה שריד לקאנטרי קלאב של תל אביב ליד צומת גלילות עכשיו בעצם. אתם יצרתם שם את ה... נכון, גם שם היה דיון אם לשמר את המקפצה הזאת. עיריית תל אביב, אדריכל העיר, מאוד היו בעד לשמר אותה, ואני חושב שזה נכון. כי מי שזוכר את המקום הזה, באמת, הקפצה הזאת, אני לא חושב שיש עוד כזאת בתל אביב. לא, או בכלל. לא יודע אם יש בארץ כזאת, כן. ואנשים שרואים את זה פתאום שולחים לנו תמונות, אה, כשהייתי ילדה, אז קפצתי מהמקפצה הזאת, ואז כל הגן הזה סובב סביב המקפצה, וגם התכנון שלו נראה בצורה הזאת. תגיד, אני רוצה לשאול אותך לקראת סיום, אתם באמת, לאדריכלות נוף יש תפקיד נורא נורא חשוב במרחב הציבורי. באמת, אחד הדברים הכי חשובים, כי זה באמת מגדיר, זה מגדיר את הסביבה שלנו ואת החיים שלנו, וככל שיש פחות ופחות טבע, כי המדינה מצטופפת, כי שטחים פתוחים כאן מתכלים, באמת האפשרות שלנו לפגוש טבע היא הולכת ופוחתת. ואתם במידה רבה אלה ש... אתם מייצרים לנו את הטבע באיזשהו מקום. זה נכון, אנחנו מייצרים, זה היה עכשיו כנס של האיגוד וזה היה אסקפיזם קצת על ההרצאות האחרונות. אז אתה מייצר המון סוגים של טבע. מצד אחד זה טבע, מצד אחד זה תכנון אורבני, אבל, mm -hmm. אבל אתה מייצר, מנסה לייצר תכנון נכון עבור בני אדם בסופו של דבר, וה, וההבנה והמודעות לתחום הזה רק ללכת וגדלה, כי באמת... במיוחד בארץ שלנו. גם יש הרבה ביקוש לתחום הזה, נכון? ללמוד אותו, שאני טועה. אתה טועה. אני טועה? אני זוכר בכל השנים האחרונות שמדובר על זה שיש יותר ביקוש ללמוד אדריכלות נוף מאשר אדריכלות באיזשהו מקום של לגדל, אתה לא חש את זה. הבת שלי התקבלה עכשיו לאדריכלות נוף אחרי התלבטויות שלה, אבל הפקולטה לאדריכלות נוף בטכניון היא בסדר גודל של 20-30 איש. פתחו עכשיו באמת בבצלאל פקולטה, אבל זה מה שיש מאדריכלים, יש בתי ספר להנדסאים, אין המון. אני חושב שדווקא זה כן מאוד נכנס לתודעה, גם של יזמים היום, אם פעם כאילו התקמצנו על הנוף, אתה יודע, גם כשאנשים עושים בתי פרטי, בסוף לא נשאר כסף, אז לא עושים את הגינה. אבל היום מבינים שזה מה שמשווק, זה השער הכניסה שלך לפרויקט. וגם אדריכלים וגם יזמים מבינים שאם הנוף נראה טוב ומרשים, אז זו חוויה. אני חושב שגם כל הקורונה עשתה טוב לנוף ולחוץ. ול, היא <זה> הזכירה מחדש <כל> את הצורך בו. כן, אנשים היום יוצאים למפגשים בחוץ, אתה יודע, עושים, גם כל הזום הזה שעבר לזום אז אנשים עושים את זה הרבה פעמים בחוץ, וכל הבתי קפה הקטנים שצצים להם, והתרבות של, של שימוש בחוץ היא מאוד מביאה את זה לתודעה. אם אני חושב על ההיסטוריה של המשרד, שיש באמת כמה היהלומים שבכתר בישראל, אם זה הסכנה למשל, כן, שמייסדי המשרד הקימו, וגם הסכנה הוא מקום מלאכותי בסופו של דבר. זאת אומרת, שם, היה שם טבע בסיסי, אבל הם שינו אותו מהותית, ומי שמגיע לסכנה לא מרגיש את זה. זה נראה כאילו זה הטבע וככה זה היה תמיד. שזה לא בדיוק המצב. נכון. כאילו זו הצלחה פעמים, גדולה. אני חושב שהם הרבה פעמים... מצד אחד, דן צור בא מבית ספר אבני לאומנות וממקווה ישראל חקלאות, אבל הרבה פעמים הם עשו עולמות שאולים כאלה של נוף תרבות כזה. ויצרו עולמות שלפעמים נראים קצת, לפעמים כן קשורים, לפחות... כן, כבר בן גוריון. נכון, נכון. קבר, נכון, קודם כל נכנסתי לנעליים מאוד מאוד גדולות. אני מנסה... להישאר בהם ולעבוד בהם נכון, זה משרד שבנה לנו את המדינה, הסטחנק כמו שאתה אומר וחורשת טל ובן בן גוריון ויד ושם ותוכניות אב של קיבוצים, הם באמת יצרו לנו את המדינה, זה זה מקום טוב להיות בו, טוב לגדול בו ולהיות בו, אני עובד באותו מקום 27 שנה מהיום שסיימתי את הטכניון, וכנראה עד היום האחרון שאני אעבוד. שמעת שאתה עושה משהו נכון, אבל אתה חושב ש... יש, יש לכם במשרד גם מחשבות על העניין הזה שבאמת האופן שבו הטבע הולך להיות יותר ויותר מעשה ידי אדם ופחות פחות טבע זה, זה משהו ש... לא יודע, מת, מתווה לכם איזה כיוון או שזה given שככה זה מה שזה? לא, לא חשבתי בצורה הזאתי. זאת אומרת, אתה יודע, אתה... לפעמים קצת מתגלגל, אתה לא, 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 לא מספיק להקדיש זמן למחשבה. אני כן, באישי שלי, אתה יודע, אני גר בתל מונד, ואני נוסע הרבה פעמים לתל אביב, ואתה רואה את השטחים הירוקים הולכים וקטנים, ו, והחשיבות של לשמור אותם. אתה יודע, חזרתי, הייתי ביפן ב, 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 בפסח, ואתה רואה את הנופים, כן. ואתה יודע שיישארו שם הרבה נופים, אצלנו זה הולך באמת מצטמצם. נורא חשוב לשמור על, על כן שטחים פתוחים איכותיים, אלה שיש לנו. לחנך לאהוב את השטחים הפתוחים האלה. לשמור עליהם, אתה יודע, אתה רואה את הר מירון אחרי ל"ג בעומר, אתה אומר, אוי, לא, אתה לא רוצה שזה יהיה ככה. כן. דברים שהם נורא נורא חשובים, שאנחנו גדלנו עליהם, אתה יודע, בתור ילדים, אנחנו רוצים לשמור עליהם. נכון. טוב, אני רוצה להגיד לך תודה, טריכל הנוף, ליאור וולף, בעל משרד צור וולף, ושתמשיכו לעשות את הפארקים המיוחדים שלכם, כמו השניים שדיברנו עליהם השנה. ובכלל, תדאגו ל... מרחב הציבורי שלנו. תודה רבה, אני מאוד מאוד נהניתי, ואני באמת מקווה שיהיה לנו עוד פרויקטים כאלה, פרויקטים לנשמה מה שנקרא. לגמרי, תבוא שוב ונדבר גם עליהם. בשמחה. חפשו את שאר הפרקים של T-Time של טולמאנס באפליקציות ההסכתים, אני איתי כץ, להתראות. האזנתם ל-T-Time, כל מה שמרגש בעולם העיצוב.